אתה חייב להגיע לרמת שכלית, אין מה לעשות, אי אפשר להתחמק. אתה חייב להגיע בשכל, ליכולת שכלית שאתה מסוגל להבין הכל, להבין. מסוגל. אתה לא מוכרח להבין הכל, אתה לא מוכרח להבין איך עובדים מטוסים. אבל אתה מוכרח להיות מסוגל להבין איך עובדים מטוסים. כי איך העולם נברא, זה הרבה יותר מורכב מאשר איך עושים מטוס. אז אם אתה לא מסוגל להבין את השכל של הלוגיקה שלפי המפעילים את המטוס, איך תבין את הלוגיקה שלפי המפעילים פה את כל המנגנון כולו? כי אתה מבין אותי, לכן מה שזה אומר בפרקטיקה, זה פשוט להתחיל לעשות מסודר, שיטתית. קח את כל הדברים שאתה בטוח בהם בחיים שלך, תתחיל לבדוק אותם. בפרט, מה? זה שאלות כבר יותר קשות, תתחיל מהשאלות הקטנות. כך נגיד שאלות לגבי דוגמה, את איך... לא, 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 עזוב, עוד פעם זה שאלות קשות יותר. מה לך השאלות הקטנות יותר? לשאלות של מה אני רוצה. דוגמה. זה קשה. חכה, רגע, אתה רוצה להבין, אתה רוצה להבין האם יש או אין? לפני כן תשאל, בוא נבדוק מה זה יש. בוא תקשיב, בוא נדע לך דוגמה. אמרת שמה אני רוצה זה קשה, נכון? אוקיי, אבל תלוי באיזה דרגה. נגיד שיש לך עכשיו נגיד התלבטות בחיים, יש לך התלבטות בחיים במשהו שאתה לא בטוח מה אתה רוצה? לעזוב את העבודה או לא, אוקיי. אז בוא נניח שנגיד היום עכשיו יש לך התלבטות אם לעזוב את העבודה או לא, אוקיי? מה זה אתה עד היום פעלת כזה, כאילו אינסטינקטיבית כזה, אתה יודע, מה שיצא יצא בסוף, בסדר? מה שאני מחדש לך, זה במקום להיות כמו חמור גר עם משהו, בוא נפעל כמו שיקור כזה, לא, תעצור רגע, מה אני באמת רוצה? מה השיקולים בעד, מה השיקולים, כאילו תתחיל דרך השאלה הזאת, האם לעזוב את העבודה או לא, תנסה מתוך רגע, מה אני רוצה, מה מביא לי יותר תועלת, מה מקרב אותי לתכלית. באמצעות זה, אחר כך אתה תתחיל להבין יותר פנימה. כי אז אתה תעשה השלחה רגע, ומה התכלית של אלוהים שעשה את כל העולם? יש לו תכלית, אין לו תכלית. יש דבר כזה בכלל תכלית? תתחיל מעצמך, מהדברים הקטנים, אבל תיכנס פנימה כאילו, אתה מבין? כי אתה צריך בסוף להבין את הכל. אם אני רוצה לעבוד, אז התשובה היא לא. אבל אני חייב לעבוד. אתה רוצה. נכון. לא חייב אותך שום דבר. יש לך בחירה חופשית מלאה. אוקיי, אני רוצה לעבוד כדי שיהיה לי כסף. אוקיי. לא, אתה לא רוצה לעבוד. אוקיי, נניח, נו. אז התשובה, כאילו, אין לי רצון אחר. אבל מה אתה באמת רוצה? תקשיב, הנושא פשוט, הנושא פשוט. בסוף התהליך, המטרה זה להבין את כל המציאות. להבין את כל המציאות פירושו להבין את כל התהליכים שבה. אוקיי, אני שואל מה הסיבה כזה? מה הסיבה שאני רוצה לעבוד? בוא נלך לנושא של הרצון, שאני תמיד אומר על הנושא של הרצון. מה הסיבה שאני רוצה לעבוד? כן, ולמה? לא, יש פה שתי שאלות. רגע, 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 שנייה, יש פה שתי שאלות. אחד, זה למה אני רוצה להרגיש טוב. מה דפקו אותי? הרי אם לא הייתי רוצה להרגיש טוב, אני עוד יותר טוב. אז כאילו, אתה מבין? זה דבר ראשון. ודבר שני, אני אחשב לך תשובה, אבל למה אני רוצה להרגיש טוב דווקא ככה ולא אחרת? זה גם שאלה. נגיד שאתה אומר, אני רוצה להרגיש טוב... כל דבר אני עושה, זה סיבה בסופו של דבר להרגיש טוב. זה מה שאני רוצה. תקשיב, אנחנו תכף נלך על הנושא של למה אתה רוצה להרגיש טוב. בסדר? תכף אני אקדם אותך בו. אבל אני רק רוצה שתבין שיש פה עוד שאלה. זה לא רק למה אתה רוצה להרגיש טוב, זה גם למה אתה רוצה להרגיש טוב דווקא בדרך הזאת. יש פה שתי שאלות. זאת אומרת, בנם ששואל, נגיד, אוקיי, נגיד ששואל, נגיד, אני שותה מים, בסדר? נגיד, אוקיי? למה אני שותה מים? חושב, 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 כי אני רוצה להרגיש טוב. אבל זה לא, זה עדיין לא תשובה. כי, קודם כל, כי יש שאלה למה, מה? אתה אומר, כאילו, שאני אפשר לשאול מה הסיבה, רגע, חכה, אני רק רוצה לחדד עוד דבר, שכשאנשים שואלים את עצמם למה אני רוצה להרגיש טוב, יש שאלה נוספת. ונניח שאני רוצה להרגיש טוב, לא יודע, בסדר? אבל רגע, אבל למה אתה רוצה להרגיש טוב דווקא עם שתיית מים? יכולת להגיד אני רוצה להרגיש טוב, יש לך בחירה, יכולת לבחור, אני רוצה להרגיש טוב בלי לשתות מים. לדוגמה. אתה מבין אותי? הרוצה להרגיש טוב הוא לא באמת עונה. לא בגלל שאתה לא יודע למה. כי נניח שבסדר, כי אני רוצה להרגיש טוב, נניח שזה מוכרח שאני ארגיש טוב. אבל עדיין, למה אני רוצה להרגיש טוב דווקא בדרך הזאת? למה לא בדרך אחרת? מה הבנת מה שאמרתי עכשיו? אני רציתי להוסיף לך עוד שאלה למאגר השאלות, כי ככל שיש יותר שאלות, אז אתה מקבל יותר שכל, אוקיי? אז אם אני שואל, תן דוגמה לדבר שהתשובה שלו שהגעת אליה הייתה כי אני רוצה להרגיש טוב. דבר. לא אמרתי שלא, תן דוגמה. כן. כן, אני רוצה להרגיש טוב.
אוקיי, ולכן, עכשיו בוא נלך. אני רוצה להגיש טוב ולכן. למה אני רוצה להגיש טוב ולכן? לא, רגע, כן, אוקיי. עוד פעם, עוד פעם? אם אני שואל למה אני רוצה להגיש טוב ולכן, אז מה אני צריך להגיד? יש לי גם מחשב, יש לי גם יומה. נכון, נכון. מה, נניח שהרצון להרגיש טוב הוא מחויב המציאות, אבל מה מחייב את הרצון הזה לגרום לך דווקא לרצות לראות טלוויזיה? ויכולת בדיוק מאותו סיבה להרגיש טוב לרצות לא לראות טלוויזיה. כאילו, כשאנשים אומרים כי אני רוצה להרגיש טוב, זה לא עונה לשאלה. אבל באותו מידה הרצון להרגיש טוב יכל להוביל אותך לרצות לישון, לרצות לפצח גרעינים. למה דווקא לראות טלוויזיה? לא, כי כרגע זה מה שגורם לי להרגיש טוב, אבל למה, לא אכפת לי למה אני רוצה להרגיש טוב, אבל למה זה מה שכרגע גורם לי להרגיש טוב דווקא, למה לא משהו אחר? נניח שאין, אז נדפקת? מה זאת אומרת? חיפשת 100% ולא מצאת? עזבת את כל העיסוקים, אמר, עכשיו אני חייב למצוא תשובה ולא מצאת? בוא אני אקדם אותך, אתם מבינים מה הנושא? תסביר אתה. איפה עצרנו? אתה שואל... למה דווקא אני עושה את מה שאני עושה כרגע, ולא משהו אחר. אז דעתי זה פשוט בגלל שהדבר הראשון שיש לי כרגע בראש. אבל למה יש לך אותו? למה יש לי אותו? לא בשליטתי. אז אין לך בחירה? זה התחיל מעין בחירה, אחר כך זה הגיע אליי. אתה הגיע אליך, יש לך או אין לך? סופו של דבר... בתחילתו של דבר, מצד האמת, לא אכפת לי בסופו, בתכלס, אתה שותה שאתה מערבב את הסוכר, אתה בוחר את זה או לא בוחר את זה? לא. בטוח? לא. תלוי איך אני מסתכל על זה, שוב. אז לא. כשאני מגיע לפלוט זה כבר עושה בלגמות. תראה, אני רוצה להגיד משהו, יש פסוק בתנ"ך שאומר, מבשרי חזה אלוה. כאילו דרכי אני אבין את אלוהים, אוקיי? הראינו שאנחנו כאילו מהגלוי לומדים על הנסתר. כמו בכל מערכת, אתה באמצעות מה שגלוי, אתה מנסה ללמוד על מה שלא גלוי. באמצעות הלוגיקה אני מנסה להבין מה שמעבר, אוקיי? הראינו שכדי להבין את מה שיש מעבר, אתה קודם כל חייב להבין את עצמך. אם אתה לא מסוגל להבין לפי מה אתה פועל, איך תבין לפי מה אלוהים פועל? או לפי מה המציאות פועלת? לפי מה שאני כרגע חושב, שכרגע אין בחירה חופשית, אבל יש אשליה של בחירה. אין חושב. אתה בטוח? מה זה חושב? רק צריך להבין שאם אתה חושב את זה, זה אומר שלא רק לך אין לי, אין לאף אחד אין. זה אומר שאם עכשיו אתה ברחוב עובר, מישהו זורק עליך אבן ואתה כועס עליו, אז אתה טיפש, כי מה אתה רוצה ממנו? אין לו בחירה חופשית. זה בדיוק כמו לכעוס על העץ, למה העץ נפל עליך? בדיוק אותו דבר. כן, אבל אני כל כך רגיל לאשליה שכאילו אתה... בחירה חופשית. לא, אבל מה האמת? תקשיב, אתה, תראה... האמת היא שאין בחירה חופשית, אבל זה נראה כאילו... אתה יודע את זה או חושב את זה? אולי יש לך ואתה לא יודע שיש לך? זה הדבר שהכי הגיוני שמסדר את כל התמונה. אולי יש לך ואתה לא יודע שיש לך? אולי יש לי מה? אולי יש לך בחירה ואתה לא יודע שיש לך? אולי יש לי בחירה? אולי יש איזה משהו, אולי בגוף שלך ברגל, אם תגרד את הרגל, פתאום תרגיש שיש לך בחירה, ורק לא מצאת את הנקודה הזאת. אני אומר, מרגיש כאילו יש לי בחירה, כמובן, אני יכול עכשיו לבחור, אבל מה הכניס לי את המשפט הזה עכשיו לראש? זה לא אני, זה משהו חיצוני אליי. תראה, אני רוצה... מה מהווה אותי כרגע? משהו חיצוני אליי. אתה, למשל, וכל הסביבה פה, והעיר, והדברים שקיימים כרגע, דברים שגורמים לי להגיד את המשפט הזה. אולי הפוך, אולי אתה גורם להם להיות כפי מה שהם. וגם וגם. לכולנו ביחד אותה חבילה. תסתכל, אני רוצה להסביר משהו. בסוף התהליך, המטרה זה להרגיש טוב, בסדר? עכשיו, אנחנו מניחים... לא בהכרח, אין לי בעיה... אם לא היית רוצה להרגיש טוב, לא היית בעיה. לא, אין לי בעיה לסבור, אבל... אבל בסוף אני רוצה להרגיש טוב. שאני סובל לשם איזושהי... למה? כי זה יגרום לך להרגיש טוב. למה? כי זה יגרום לך להרגיש טוב. נכון? בסוף. אז מה אמרתי? שבסוף אתה רוצה להרגיש טוב. עכשיו אתה מניח, זה בדיוק מה שרציתי להגיד. עכשיו אנחנו מניחים שאם נבין את המציאות נרגיש טוב. בסדר, אני כאילו חייב להסביר פה את החשיבה, את הקו חשיבה. אנחנו מניחים שאם נבין את המציאות נרגיש טוב. אני מניחים. אולי יכול להיות שלא, אולי אם נבין נסבול יותר. מניחים. בסדר? עכשיו, המטרה זה להבין את המציאות באמת. שבאמת תבין אותה. כמו שאומרים, שתבין את המציאות כפי שאלוהים מבין אותה. שכאילו שתבין אותה כפי מה שהיא. כאילו, תבין את האמת האובייקטיבית, מה שנקרא, בסדר? עכשיו, כדי
להגיע להבנה שלמה, אתה חייב קודם כל להשתמש ביכולות שלך להבין את עצמך בהבנה שלמה. לדוגמה, אם אתה חושב שאין לך בחירה חופשית ואתה לא חווה את זה, זה אומר שמשהו בתוך, ואתה לא חווה את זה בזמן אמת, כאילו אם כשאתה מדבר עם מישהו, אתה חווה שיש לך בחירה, אבל כשאתה חושב על זה, אתה חושב שאין לך בחירה, זה אומר שאתה עדיין לא מסונכרן עם עצמך בכלל. אז אם אתה לא מסונכרן עם עצמך, איך אתה רוצה להיות מסונכרן עם המערכת? מה זה חווה? שכלי, רגשי? חווה, כפשוטו, מישהו עכשיו זורק עליך אבן, מישהו עכשיו זורק עליך אבן. דוגמה, מישהו עכשיו זורק עליך אבן, האם אתה חווה את זה כאילו הרוח העיפה עליך אבן? דוגמה קטנה. תלך דוגמה נוספת, כשאתה זורק אבן, האם אתה חווה את זה כאילו הרוח העיפה אבן? עכשיו, כי אם לא, אז אתה עצמך עדיין לא אמיתי עם עצמך, כי אתה אומר, רגע, אני חושב שזה ככה, אבל לא מרגיש את זה. יש כאילו בתוכך עצמך עדיין, רגע, מחשבות לפה ולשם. אז אם בתוכך, אם אפילו את המערכת הקטנה שקוראים לה אני אתה לא מבין, איך אתה מצפה להבין את האני הראשון? ברור. מה ברור? תסביר לך, מה ברור? אז מה כן ברור? לא, אני כרגע, המטרה שלי זה להסביר את הקו חשיבה. אוקיי, המטרה שלי שתבין את הדרך, את איך שאומרים road map, מפת דרכים, אם אני יודע מתעסקים, מה אתה מתעסק? היום אני מערכות מידע. הוא גם כן, מה אתה מתעסק? נמצא. בסדר גמור. אתה מערכות מידע של השכל של הלקוחות. אוקיי. המטרה שלי זה להסביר את התהליך. כאילו, אני לא אומר לך עכשיו, אני כאילו רוצה להסביר רק שתבין איך מגיעים. אני כאילו אומר לך, מגיעים בסוף להרגיש טוב, כדי להרגיש טוב צריך להבין, וכדי להבין אתה צריך להבין את עצמך. בסדר, אני רק רוצה שתבין את הכיוון, כאילו, את הכיוון שלנו. אבל יש בו איזושהי הנחת יסוד, שאתה יכול להבין. הוא. שאתה יכול להבין. חכה, רגע, הוא קודם. תמשיך להרגיש טוב. אני אמשיך לך, אני אמשיך, לא, אבל תבין, אני חייב להסביר לך משהו. להרגיש טוב זה לא ייגמר, אני יכול עכשיו להמשיך לך בלהרגיש טוב. לא, זה לא ייגמר עכשיו, ברור שזה ייגמר. מה חשבת שזה לא ייגמר? ברור שזה ייגמר. זה שזה ייגמר זה ברור, או שאתה תשתגע, או שאתה תמות, או שתמצא תשובה. אין אפשרות נוספת. נכון? או שתשתגע, או שתמות, או שתמצא תשובה. או שלא תהיה לך שאלה. כשאני מגיע לסיבה, אני תקשיב, אתה תזכור, אני אקדם אותך, אבל אני חייב להסביר לך משהו. אני יכול עכשיו לקדם אותך שלושה מהלכים למה אתה רוצה להרגיש טוב, בסדר? אבל אני רוצה אבל זה לא ייגמר שם. לכן אני רוצה בתוכך לתת לך את החשיבה שבבית תוכל לחשוב על זה. אני רוצה לתת לך קודם כל שתבין בכלל מה אנחנו עושים כאן, שתבין למה אנחנו. אני רוצה לדרבן אותך לרצות להבין. אני רוצה להסביר, תקשיב. אני אומר לך ככה, אם כל מה שהיית רוצה בחיים זה להבין למה אתה רוצה להרגיש טוב, היית מבין למה אתה רוצה להרגיש טוב. אלא מה? שאתה לא מספיק רוצה. עובדה, שאתה גם רוצה לקרוא, אני אתן לך דוגמה, אם עכשיו היית חולה גוסס, היה מעניין אותך עכשיו מה קורה בוויינט, אכפת לי מה קורה בוויינט, אני צריך עכשיו תרופה, נכון? זאת אומרת, שאם עכשיו מעניין אותך מה קורה בוויינט, אז אתה לא מספיק רוצה להבין למה אתה רוצה להרגיש טוב. כי אם כל כולך היית רוצה למה אתה רוצה להרגיש טוב, אז מה אכפת לך מה קורה בוויינט, נכון? זאת אומרת שאתה לא באמת רוצה להבין, עובדה שיש עוד דברים שמעניינים אותך. אם נגיד עכשיו ייתנו לך אוכל וישימו יותר מדי מלח, זה יעניין אותך? כן, נכון? זאת אומרת שיש עוד דברים שמעניינים אותך בחיים חוץ מאשר להבין למה אתה רוצה להרגיש טוב. לא כל האנרגיה שלך, לא כל הרצון שלך ממוקד שם. רגע, ותבין, וזה מה שעוצר אותך, תבין, כי הרבה אנשים מתכחשים לזה שהם רוצים להרגיש טוב. הוא אומר, לא, אני רוצה לעזור, אני רוצה לעשות חסדים, משקרים, בסדר? עכשיו, אחרי להרגיש טוב יש עוד הרבה שאלות שצריך להיכנס לעומק, לעומק, לעומק. אבל כדי שאתה תצליח להיכנס לעומק, אתה צריך ממש לרצות. כדי להגיע לסוף, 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 אתה צריך ממש לרצות. אני עכשיו מנסה להסביר לך למה כדאי לך לרצות. אנחנו עוד לפני בכלל מה זה. כי אם לא תרצה, כי אם אתה לא באמת תרצה, אתה טיק טק תלך לאיבוד בחיפוש. אתה תגיד, עזוב, זה מורכב לי מדי ותלך לישון. תבין? אני רוצה שתבין בכלל למה אתה חייב להבין את זה. אתה הבנת אותי? כן. תסביר. אני מסכים איתך לגמרי. אם אתה מסכים, תסביר. וגם אם אתה לא מסכים, תסביר. אני חושב בבית וכן חושב על... אני רוצה שתסביר לי למה זה חשוב להבין את זה. זה לא אכפת לי, מבחינתי אל תבין את זה, רק תסביר לי למה זה חשוב להבין את זה. למה חשוב להבין? למה חשוב להבין למה אתה רוצה להרגיש טוב? אני קודם אמר, אני ניסיתי להסביר למה זה חשוב להבין למה אתה רוצה להרגיש טוב.
למה זה חשוב כל כך להבין את זה? למה בלי זה אי אפשר, אין אפשרות להבין את המציאות בשלמות? מסיבה פשוטה, כי זה תהליך קטן בתוך המציאות.